אחת העצות החזקות שכלל החסידות גילתה לנו, ובפרט רבי נחמן מברסלב, גילה לנו את העצה של שיחות חברים. שיחות חברים זה דבר מאוד, עם כוח מאוד גדול, מאוד עוצמתי. צריך לראות כל אחד וכל אחת, לחפש חברים או חברות שאפשר לדבר איתם בענייני האמונה, הביטחון, ההתחברות עם הצדיק, ההתחברות עם התורה. היום על ידי שיחות חברים אדם יכול לקבל כוחות נפש עצומים. בספרי החסידות כתוב שעל כל אחד מאיתנו עובר עליות וירידות, אבל בשעה שיש חברים טובים שנוהגים להתחזק אחד עם השני, הקדוש ברוך הוא לעולם לא מוריד את כל החבורה. חלק בירידה, חלק בעלייה. אלה שבעלייה עוזרים לאלה שבירידה. למחרת זה מתחלף. ועל ידי השיחות חברים, אדם יכול לדבר אחד, דבר ראשון, זה לברר את הדעת, לברר מה באמת העצות האמיתיות, איך להסתכל על המאורעות בצורה נכונה. והדבר השני זה חיות בלב. זה נותן כוח של הרגשה של ביטחון, של שמחה, של התעוררות. לכן השיחות חברים זה אחת העצות החשובות ביותר שיש בתקופה שלנו. תירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.